דני הוא האפס הרשמי של המשחק, לא פוגע גם מסנטימטר של מרחב, משחק כמו מבוגר, לוקח את הסטיק, יורק כמו זקנה ומפיל עלינו טיק, מוריד את הנקודות, מתרסק ליריות, מפספס את העקרונות, מביא רק השפלות. אני נשבע לדגל, שחק בשביל הסמל, עכשיו אני רוצה לתלות עצמי על איזה חבר. אני לא מאמין שהוא יצא כזה אפס, אם הייתה לו אחות היא הייתה עכשיו בגבר. בשורה התחתונה תקשיבו, אין מה לעשות, כי וואלה בן אדם הזה מביא רק פדיחות. בגלל דני שרים פה בלי סיבה, כל מי שישמע ישר יחשור לסיבה. יש פה דאוס וכאוס וביט בהתאם, מדהיקים את השכונה וקרוב גם אצלכם. טוב, טוב יום שיט, אני חייבת ללכת.